דמיון מודרך לקראת הלידה. מפגש עם הרחם. היי, קוראים לי גל בטש, אני דולה, מדריכת הכנה ללידה, מנחת עיבוד לידה בגישת אלמה ומטפלת ברפואה סינית נשית. אני מזמינה אותך להקשיב לדמיון מודרך לקראת הלידה שלך. תמצאי לך מקום שקט שנעים לך להיות בו. אני מזמינה אותך להיות בנוכחות. בסביבה שקטה ונעימה. שבי או שכבי בצורה שנוחה לך. עצמי את עינייך. ניקח 5 נשימות עמוקות. שאיפה, נשיפה. לאט ורגוע. שאיפה 1, 2, 3, 4 נשיפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6 שאיפה. 1, 2, 3, 4 נשיפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6 שאיפה. 1, 2, 3, 4 נשיפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6 שאיפה. 1, 2, 3, 4 נשיפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6 שאיפה. 1, 2, 3, 4 נשיפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. שימי לב שעם כל שאיפה הגוף מתמלא באוויר מרפא. ועם כל נשיפה יוצא אוויר חם ואיתו משחרר כל מה שאינך זקוקה לו. ייכנס פנימה אל הגוף ונמלא אותו באוויר מלמעלה למטה. מקצה הראש עד לקצות הבעונות. כל הגוף רפוי. שאיפה מלאה. נכניס אוויר אל הריאות. מלא את אזור החזה באוויר. אור לבן מציף אותך ואת התינוק שלך. אור של טהור וריפוי. מהריאות נעבור אל הלב. חמצן זורם מהלב אל תינוקך. פעימות, פעימות. שימי לב לכמות הדם העוברת דרכך. את חיה, את מעניקה חיים לתינוק. ברכות ובעוצמה. נשמי שאיפה, נשיפה. הכל רגוע, הכל רפוי. מהלב נעבור דרך כלי הדם אל הבטן, אל הרחם. הרחם רפויה, חזקה. הרחם שומרת על העובר שלך. מלאה במים ובחמצן. המים בטמפרטורה נעימה. בעודך נמצאת ברחם המוגנת, הבטוחה. צופי על פני המים.
את בטוחה, את מוגנת. שחררי על המים את כל מה שלא נחוץ. כל מה שלא נחוץ להשגת המטרה שלך. לידה רכה ומעצימה. לידה מתוך הקשבה לצרכי גופך ותינוקך. שפכי על המים פחדים, עקבות, תחושות לא נעימות, אינך זקוקה להם. תני למים לקבל את כל זה ונשמי. שאיפה ונשיפה ארוכה. את לא לבד. בתוך הרחם שלך צף תינוק. זה התינוק שלך. נעים לו ברחם והוא מוצץ אצבע. הוא עטוף ומוגן. הביטי בו. הוא מחייך אלייך. חבקי את התינוק שלך. שחררי כל פחד. את במקום הכי בטוח בעולם. ברחם שלך. בזמן שאת מרגישה את תנועת תינוקך, הביטי למטה. יש שם פתח קטן. הפתח הזה סגור עכשיו. שימי לב אליו. אוהבי אותו. זה הפתח דרכו יעבור תינוקך. נשמי, שאיפה, נשיפה. חושי כיצד הפתח מתרכך ונפתח. כרצונך ובשליטתך. נשמי אליו. שאיפה, נשיפה. הפתח ייפתח ברגע שתאפשרי לו להיפתח. בזמן הנכון. הוא ייפתח כשתהיי מוכנה להיוולד. אל החיים כאן. אל חיים חדשים עם תינוקך. בגמישות הפתח הזה ייפתח. נשמי, שאיפה, נשיפה. חזרי לצוף וליהנות מהמים. הביטי בתינוק שלך ותשאלי אותו. איך תהיה הלידה שלנו? הלידה שלי? הוא יודע. קבלי כל אמירה, בלי ביקורת. נשמי ברכות. שאיפה, נשיפה. תשאלי את התינוק, איך אהיה כאמא? איך אני בתור אמא שלך? קבלי את התשובה בלי ביקורת. הניחי שתי ידיים על הבטן. הודי לתינוק שלך. עודדי אותו לחזור למצבו. הרגוע בנחת. הודי לעצמך והודי לרחם שלך. הודי לכל איבר ואיבר בגופך. הודי לאני העליון שלך שאפשר לך זאת. לאט לאט.
אני את שתי כפות רגלייך. אני את שתי כפות ידייך. אני את הראש מצד לצד. קחי את כל הזמן שאת צריכה, ובזמנך החופשי חזרי לחדר. אני מאחלת לך לידה מיטיבה ורכה, בשעה טובה ובידיים מלאות.